Bye, Gidget. היי, מקס. היי, גידג'ט. יש לך תוכניות? כן, דברים גדולים קורים היום, גידג'ט. יש לי תוכניות גדולות, אני הולך לשבת פה ולחכות שקייטי תחזור הביתה. או, זה נשמע מעניין. טוב, אז גם לי יש יום עמוס, ואני לא רוצה להפריע לך לחכות. בבקשה, נתראה אחר כך, קלוי. שלום, מל. ביי, מוטי. נתראה, ג'ינו. תחזיק מעמד. ביי לכולכם. מהאנשים שעשו את גנוב על הירח. החיים הסודיים של חיות המחמד. תהיה כלב טוב, לנארד. ב-2016 בקולנוע.